מה המצב, חבר'ה? נתן! מה הולך? איך אתם? בסדר. מה קרה? נתקלתם בזאב בדרך? כל הבגדים שלכם קרועים. אתה בכלל לבוש כאילו אתה יצאת מהמחזמר גריז. כאילו דני זוקו. טורקת אותו, כי שעה מדד בגדים. דסי אמר לו לשים את זה. הוא שם את הז'קט הזה, ואמרתי לו, הז'קט הזה עליך. אני אגיד לך מה שאני אומרת לבעלי. אי אפשר פשוט לשים וסט על חולצה קצרה. זה לא עובד. אסי. יש חוק כזה? ברור, זה נראה מוזר. אתה הולך להיזרק, חמוד. גמרת אותו. אתה הולך להיזרק. נתן, מה חשבת על תלת? שזה סופר מגניב. אני חושב שגם יעופו על זה. אין סיבה שבעולם שזה לא יתפוצץ כמו שאני חושב שאתם רוצים. אתם עושים לי אור רק באווירה, נהיה לי שמח, אני רואה אתכם. מה באמת, נניח, אתם מגיעים לאירוויזיון? שלישייה מזרחית, כמובן. הם עושים מזרחי. זה מה שאנחנו בעצם שואפים לעשות באירוויזיון. בלגן, אני רוצה בלגן, שאנחנו נגיע, שכל הקהל יטוס. ששנה הבאה, שכולם יבואו מכל העולם בשביל לראות את הישראלים באירוויזיון, זה המטרה. מה אתם שרים בחצי גמר? מהפכה של שמחה. שיר שמח, הרבה בלגן. יהיה מסיבה, הם רוצים מסיבה נראה לי. טוב, אני רוצה להרוס את המסיבה. חייבים להחליף שיר, דחוף. רגע, אל תלחיצי אותם. תן לי עוד אופציות שהבאת. מה עוד בחרנו? בחרנו ריחות של אלכוהול. נתן, אתה מכיר את זה? אתה שומע מזרחית? אני שומע הכל, מה זה? מוזיקה, אנרגיה, יש מלא סוגים. אתה שומע עומר אדם? שומע גם עומר אדם. בסלון, אתה יושב בבית, למה אתה מזלזל? אני שומעת ציניות בקול שלך. למה? מה הבעיה שנתן גושן נשמע עומר אדם? אני לא מזלזל, אני רק אומר שתמיד דמיינתי אותו דוך כזה, יושב בבית, שומע רק דיכאון, שומע רק... מה, אסף אמדורסקי? אסף אמדורסקי. אני חושב שזה מעולה. תשמע, הם משמחים. אפשר להתעלם מזה. האירוויזיון זה מסיבה.